לך עצובה? שום דבר? אחרי דרך את אומרת, תקשיבי, לא יודעת מה אני רוצה. שום דבר לא עשיתי עצובה. לא משנה מה קורה, לא יכול להכניס אותך. אני לא יודעת. אני חובה את הלא יודעת איתך עכשיו. תראי, מה את מסתבכת? עכשיו יבוא זאב. תברכי. יפה, זאת אומרת שאת חושבת שבחוויה שלך, אתה אומר, אני לא יודעת מה אני רוצה, אבל שהזאב יישאר שם. אבל שהזאב יישאר שם. יש לי את המיון הזה. אז את לא באמת לא יודעת מה את רוצה, כי אתה רוצה הרבה דברים. השאלה. אז השאלה היא, איך מגיעים, אם בכלל צריך להגיע ל... לא צריך פעם למצב, מה את רוצה? מה את רוצה? נשמע לי ממש יושב לי טוב. משהו לא טוב. תקשיבי, אני מתחיל מההתחלה. מה את רוצה? מה ניתן לך? מה בא לך? הנה התפריט. מה את רוצה? החוויה שלי? כן. לא יודעת. לא יודעת. אין לי, לא יודעת. אז מה את מציעה לעשות? מה שתציע לי? טוב לך, הכל? מה שתציע לי, לא יודעת. אני מציע לחיים כמו שלך כרגע. מקובל עליך? לא יודעת. את לא יודעת? אוקיי, אז אוקיי, יש לי התנגדות, פעם ראשונה, פעם שנייה. האם יש לך בעיה כלשהי עם המצב שלך כרגע? אנחנו כבר מדברים, אז תזרמי. אוקיי. אני באמת על השום בעיה, אין לי שום בעיה. שום בעיה? אין לי שום בעיה, אנחנו עושים מסיבה, עוצרים, עושים מסיבה. הנה, הגעת. יש לי בעיה. אני חלקית. עוד פעם, אני מתחילה להבין. בסדר. אבל לפחות את לא עושה לי דברים, שאני רוצה להיות הכל, אני רוצה להתחבר לשולחן, כל מיני סיפורים. לי יש קושים כאלה. מההתחלה. מה את רוצה? לא יודעת. אוקיי. אוקיי. לא. לא, בואו זה. אוקיי. עכשיו, את רוצה משהו? אני רוצה את מה שקורה. עכשיו. זה מה שאת רוצה? אז יש. סגור? את לא מתלוננת יותר על שום דבר. מה? לא מבטיחה. לא מבטיחה. תראי. הייתי רוצה שלא, אבל... זה לא. הייתי רוצה שלא. זאת אומרת, גם כרגע יש לי רצון להיות תמיד במצב מסוים. יש לך עדיין רצון. כן. ואני שונאת אותו. אז כרגע, אני לא שונאת את מה שיש כזה. מה? ואני גם שונאת אותו. כפי, את שונאת את הרצון. אני מרגישה אותו, אני מרגישה את הרצון. מרגישה את הרצון. טוב, תעצרי שנייה אחת, תעצרי שנייה. מה לדעתך היא רוצה? שאלתו. מה זה אומר שאלתו? אני רוצה לא לרצות, שזה גם רצון, אבל... אני כאילו... רגע, את רוצה לרצות? מה יצא לך אחרי שלא תרצי? אתה יכול לעקור לי אותו? את הרצון הזה? כן. תעקור. עכשיו אנחנו עושים את התהליך. ניתוח. אנחנו באמצע הניתוח. שערי את סוף הניתוח, בסוף יעקור. כאילו יעקור, נשים אחד חדש. התקנה. את אמרת, היא רוצה להרגיש טוב. מה זה אומר להרגיש טוב? זה פשוט יותר ממה שזה נראה. מה זה להרגיש טוב? מה זה אומר אני רוצה להרגיש טוב? מי לא מלאות? לא, את מסכימה איתי שלהרגיש טוב זה סיסמה? כן. אני רוצה להרגיש טוב. מה אני רוצה להרגיש טוב? מה אתה רוצה? שאלה יותר שאלות. זהו, היא... יפה. אם לא יהיה יותר שאלות, לא היא תרגיש טוב. היא מרוצה נעץ. היא מרוצה ממה שיש. למה? הוא יושב עליי. אז מה? הוא מחביא. יש שלוש מילים, שתי מילים. התשובה נמצאת או בשתי מילים או בשלוש מילים. מה הבעיה בזה, ש... מה הבעיה בזה שאת לא... שאת חובה אותו? אני לא
אומרת, אני רוצה להרגיש טוב. מה הבעיה בזה? שאני לא מרגישה טוב. זה שאני לא מרגישה טוב, הבעיה היא זה שהוא, אני אומר לך, זה כמו מועקה, זה יושב לך, זה תקוע, זה לא שוחרר, לא יודעת, אני לא יודעת את המילים. תעצרי, תנשמי, אמרת, תקשיבי. ממש. תקשיבי. האם את רוצה להרגיש טוב? יש לך רצון כזה? כרגע יש רצון כזה? יש. את מרגישה רע? כרגע? עכשיו תקשיבי. האם כל מי שיש לו רצון להרגיש טוב, האם זה מכריח את זה שהוא ירגיש רע? כן או לא? כן. למה? זה מה שאני חווה. מה? זה מה שאני חווה. רגע, תעצרי. אם זה מה שאת חווה, זה אומר שזה חייב להיות ככה? מה זה התשובות האלה? אולי לא. אז אני שואל אם זה יפה. אולי לא. לא, זה לא שאני חובה, מה זה לא שאני חובה? מה אכפת לי מה את חובה? נשאל עוד פעם, זה את אמרת, מה את אמרת? לא יודעת. אז יפה, כי מה את אמרת? את אמרת, אני רוצה להיפטר מהרצון להרגיש טוב. למה? כי הוא גורם לי להרגיש רע, עם עובדה, אני מרגישה רע, אבל זה לא חכה שהוא הבעיה. יפה, עכשיו תקשיבי. זה שיש לך רצון להרגיש טוב, האם זה מחייב את זה שתרגישי רע? לא יודע. עכשיו בואי נחשוב, בואי נחשוב בהיגיון. מתי יכול להיות רצון להרגיש טוב שמרגיש טוב, ומתי רצון להרגיש טוב שמרגיש רע? במה זה תלוי בעצם? ברצון. במה? בחיסרון שבו, כשאני רוצה, ואין לי אותו. יפה. זאת אומרת, את מרגישה רע, תרגישי טוב טוב, לא בגלל שאת רוצה להרגיש טוב, אלא בגלל שאת רוצה להרגיש טוב ואין לך את הטוב. זאת אומרת, את לא רוצה להיפטר מהרצון להרגיש טוב, את רוצה להיפטר מהקונפליקט שאין לי אותו. יפה. תבנת? אבל לפני שתי שניות רציתי לוותר עליו. הוא טוב. אם תקבלי אותו, תרגישי טוב אפילו. למה לוותר עליו? שאין לי אותו. תקשיבי. תעצרי. את אמרת, אני לא רוצה את הרצון שלי להרגיש טוב. זה לא נכון. הוא לא הבעיה. איפה הבעיה? שאין לי אותו. לא, גם זה לא הבעיה. הבעיה ש... שמה אין לך אותו? שמה זה אין לך אותו? שדברי מדויק. שמה אין לי? מהתחלה, יש לך רצון להרגיש טוב? כן. מרגישה רע? כן. למה? לא בגלל הרצון. עכשיו אני מבינה שלא בגלל הרצון. הבעיה לא ברצון. אלא מזה שחסר לי המילוי. נכון. זאת אומרת, למה רע לך? האם בגלל זה שאת רוצה, או בגלל דבר אחר? בגלל דבר אחר. מה הדבר האחר? המילוי. זה שאין לי את המילוי. עכשיו, עוד פעם. זה שאין לך את המילוי של הרצון להרגיש טוב. תרגישי טוב, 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 טוב. זה שאין לך את המילוי, מה אמרנו? אמרנו קודם, שמי שיש לו רצון להרגיש טוב, יכול להיות שהוא ירגיש טוב, יכול להיות שהוא ירגיש רע. עכשיו נעשה הפוך. מי שאין לו את המילוי של הרצון להרגיש טוב, האם זה מחייב שהוא ירגיש רע? תקשיבי טוב טוב. אם אין לו את המילוי, אם אין לו את המילוי של הרצון להרגיש טוב, האם זה מחייב את זה שהוא ירגיש רע? לא. למה לא? במה זה תלוי? ברצון להרגיש טוב. נכון. מסקנה. במה תלוי אם אתה מרגיש טוב או רע? בכמה גורמים? אז מה גורם לך בסוף להרגיש רע? מה גורם להרגיש רע בסוף? הרצון מילוי, החוסר מילוי. החוסר מילוי? הרצון פלוס החוסר מילוי שלו. הרצון פלוס חוסר מילוי, אבל אם... זאת אומרת, כן, אבל אם יהיה רק חוסר מילוי ואין לי רצון, לא אכפת לי. אם יש לי רצון ואין לי חוסר מילוי, לא אכפת לי. זה גם שנה או שנה. בשנת, זה כאילו שניהם... מה הכרחים, השניהם? עכשיו תקשיבי. אם יהיה לי רצון להרגיש טוב ואני ארגיש טוב, אין בעיה. אם אני לא ארגיש טוב, אני לא רוצה להרגיש טוב, מה אין בעיה? אם אני רוצה להרגיש טוב ואני לא מרגיש טוב, אז יש בעיה. מחויה לשניהם, כאילו, כדי ש... כי בלי זה אין קונפליקט. אין קונפליקט. יפה. אוקיי. אז מה את רוצה? אוקיי, עכשיו מה התחלה? אז מה את רוצה להיפטר? מה את רוצה להיפטר? את קודם אמרת, לא, כי קודם את אמרת, לא. למה להיפטר משניהם? לא יודעת.
מה את רוצה לקרוא? מאחד מהם בעצם. לא. כי אם היא... לא. גם לא. רגע, מה היתרון? אם, תקשיבי, אם את נפטרת, תקשיבי, אם אנחנו לוקחים לך את הרצון להרגיש טוב, את לא יכולה להרגיש רע, נכון? כן. אבל מה, את גם לא יכולה להרגיש טוב. את לא יכולה גם להרגיש טוב. אם אני לוקח לך את הרצון להרגיש טוב, את לא יכולה להרגיש רע, ואת גם לא יכולה להרגיש טוב. עכשיו, אם אני משאיר לך את הרצון להרגיש טוב, אני יכולה להרגיש טוב, ואני תמיד נותן לך להרגיש טוב. אז הוא מתמלא כל הזמן. אז תמיד טוב לך, גם כי תמיד טוב לך. זאת אומרת, את לא נגד שיהיה רצון להרגיש טוב, ואת לא נגד זה שתרגישי רע. את נגד זה שיהיה קונפליקט. נגד הקונפליקט בין הרצון... את הבנת את זה? רגע, בוא נראה. אנחנו לא מנסים להיפטר מהרצון להרגיש טוב. מנסים להיפטר מזה שאני רוצה להרגיש טוב, אני לא מרגישה טוב. זאת הבעיה. זה שאני רוצה להרגיש טוב, עוד יותר טוב. ואף פעם אני רוצה להרגיש טוב, אני רגישה אפילו. אני רוצה להיפטר מהקונפליקט. אני רוצה להרגיש רע. מה שביניהם. עכשיו נתחיל מההתחלה. מה את רוצה? להרגיש טוב. נאמר. אני לא, אני רוצה להיפטר מהקונפליקט בעצם. רוצה להיפטר מהקונפליקט. בין מה למה? רוצה להיפטר מהקונפליקט בין להרגיש טוב לבין לא רוצה להרגיש לבין לא רוצה שלא יהיה מילוי. עכשיו, למה את רוצה את זה? למה את לא רוצה את הקונפליקט הזה? כי הקונפליקט הזה גורם לי ל... עכשיו, תקשיבי טוב, בואי נעצור פה שנייה. את לא חוזרת יותר, תזכרי. את לא חוזרת יותר, אני רוצה להיות הכל, אני רוצה זה, לראות את אלוהים, כל הקשקושים, זה לא מעניין אותנו, בסדר? אנחנו הולכים לבסיס. אוקיי. עכשיו בוא נתחיל מהתחלה. לא, כי נגמר, אי אפשר להמשיך, את רוצה לנצח להמשיך לספר סיפורים? מה, אני, מה, אני, מה עושים לסיפורים? בוא נהיה תכליתיים, בוא נתקדם. אוקיי. עכשיו, אני רוצה, אז מה את רוצה בעצם, אמרנו? להיפטר מהקונפליקט בין הרצון להרגיש טוב. אוקיי. מה הבעיה בזה שיש קונפליקט? הבעיה בזה שבעצם זה... למה את לא רוצה את הקונפליקט הזה? לפני כן, מה הבעיה בזה שיש קונפליקט? יש קונפליקט? כן. טוב לך איתו או רע לך איתו? רע לי איתו. למה? כי אם אני רוצה להרגיש טוב. למה רע לך איתו? אז מה? ויש קונפליקט ותרגיש איתו טוב, מה הבעיה בזה? איך, אם יש קונפליקט ו... יהיה קונפליקט ותרגיש איתו טוב, מה הבעיה בזה? אה, אם אני ארגיש טוב עם הקונפליקט? כן. גם בסדר. גם אופציה. גם אופציה. אז למה את לא מרגישה טוב עם הקונפליקט? כי אין לי את האופציה להרגיש טוב איתו. מה? אין לי את האופציה? אני לא חוב... יש קונפליקט.